יכולה לטפס על הבניין, זה ברור. נגיד, הוא לא יכול, אבל מה שאנחנו מנסים לומר, שכמו שהיא לא יכולה, ככה גם אתה לא יכול, ככה גם אתה מחויב לעשות, ככה גם אתה מחויב לעשות את מה שאתה עושה. אני אומר, תדמיין, תקשיב. תדמיין, תקשיב, שאתה נגיד עכשיו קשור בחבל מהשמיים, אתה רואה את האנשים הולכים למטה, מה אומרים? אומרים, תראה, הם יש להם בחירה ללכת, הוא אין לו בחירה, הוא באוויר. עכשיו, אתה באמת מבין שכמו שאתה קשור בחבל, אתה באמת רואה גם את החבל שקשור אליהם? אני אתן לך... כן, אני יכול לראות את זה, אני אגיד שזה משהו אחר. כך תולעת, לא, כך חתול וכך כלב. יש עוד זה שאת הכבלים המסוימים שלו, וזה יש הכבלים המסוימים שלו. השאלה אם אתה רואה אותם. אני אתן לך דוגמא, רגע, בוא, לא, לא, בוא, בוא, בוא. היום יום לא, כשאני בא לבוא, אני רוצה לדבר, אתה יכול לראות. נכון, זה בדיוק מה שרצה. עכשיו, בוא, אני רוצה לתת דוגמא ממנו. הוא נגיד עכשיו מחובר לחבל באוויר. ברוח מנדנדת אותו. מה אומרים? אנחנו אומרים, רגע, תראו מה קורה לו, הרוח מנדנדת אותו, סופה, אולי תעיף אותו, נכון? אבל אם מישהו הולך למטה ברחוב, אתה אומר, הוא הולך ברחוב. אבל אתה לא רואה, אבל אם היית רואה את הוא ברחוב, שיש לו חבל, שתופס אותו על המילימטרים. צ'ק, צ'ק, תרים רגל, תוריד רגל, תשים פה, תשים את הרגל שם, תעקם אותה, את הכל. לא היית חושב שהוא שונה מהוא למטה שהולך ברחוב. אבל אם כשאתה רואה ברחוב מישהו אומר, תראו מה קורה לו, תראו מה קורה לו, ורואה מישהו עומד למטה, אומרים, הלוואי שהוא כבר יהיה למטה, הלוואי שהוא יוכל ללכת, הלוואי שהוא יוכל ללכת. משהו לא יותר גרוע, כאילו, אנס, או רוצח, או היטלר, או לא יודע, או קדאפי. נכון, זה רלוונטי. למה, זה הוא? אבל זה נכון, זה מה שאני אומר. זה יצרות, הוא מצא ביצרות, אני יודע. אבל, זה בדיוק מה שאני אומר, אתה צודק, נכון? ואז זה יכול לקרוא לקרוס. אתה תמיד יכול לכעוס. לא, אתה מסתכל על דברים קצת ב... אתה יודע איפה אתה יכול לכעוס. אם היית רואה את החבלים, אז היית כועס כי הוא מושכים לך, תכעס. אל תכעס. אני צריך לדבר איתה, ואני מדבר איתה, והיא אומרת לי מעולם שלה. ואני אומר לעצמי, כאילו, אתה מסתכל עליה, אבל אתה יודע, גם אני חייתי חברות כאלה, שאתה יותר צעיר. אני אומר, מה הוא נפלא עכשיו? מה? אבל אתה רואה את הקופסא? כאילו, אתה מנסה טיפה! אז אתה כאילו מדבר, מדבר, אתה מדייף, אתה... ואתה לא יודע אם אתה מדבר עם קיר עם בן אדם. לא, ואז אני אומר, אתה כאילו, תור שהיא טיפה מבינה, ופתאום היא הולכת. אתה מדבר, אני לא מבין, או שהיא מבינה, אבל... אתה לא יודע אם אתה מדבר עם רובוט או עם בן אדם. כן. זה קיר או בן אדם, אבל לא יודעים אני מדבר. כן. וזה היה מה זה חוויה מעניין, אבל מתישה. אתה לא תמיכה שאתה מנסה לשכנע קיר ממשהו שלוש שעות. וניסיתי לשכנע... מה טוב, מתאכזב? מה זה מתאכזב? מה? רמז. הרעיון הוא שגם אתה קיר. דיברתי את הכבוד, קצת על זה, אלוהים, ואז התחילת, אבל רשום בתנך. אתה מתחיל להסביר לנו, ואז אם אומרת לי, אבל אתה לא מבין, הוא סתם כמו נדות. אבל יוצא את המתח היום, כאילו, אתה... טוב, בוא נלך לזה. מה שאני בא לומר בפשיטות, זה מאוד פשוט. בהיגיון אתה יכול להוכיח שאין במרכאות... למה בהיגיון אני לא יכול להוכיח שיש? זה מה שאני אומר, שאני חושב שאפשר להוכיח שיש. זה מה שאני מסביר לך. אני מסביר שמצד זה שאתה קיים, זאת אומרת שיש לך בחירה. אם תבדוק, למה אני חושב שאין לי, תגלה שיש לך. זאת אומרת, מה אתה אומר? אתה אומר, אין לי בחירה. למה אין לי בחירה? כי המציאות מפעילה אותי. נכון? אז בוא נגיד, בוא נסתכל על זה בקצרה. נגיד, אתה אומר, זה אני, המציאות מפעילה אותי, פירושי שלחת זרועות, דוחפת אותי. נכון? עכשיו, השאלה היא, האם לי יש כוח להתנגד למציאות או לא? אבל איך אני אוכל לדעת אם יש לי כוח להתנגד למציאות? מה פשוט? אם המציאות תיכנס לתוכי, תפרק אותי, נגיד עכשיו, נגיד זה אני, דוגמה, המציאות עכשיו נכנסת לתוכי, דוחפת, מפרקת, ועכשיו המציאות זה לא אני, זה המציאות, זה אני בכלל בחירה. לא, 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 המציאות דוחפת אותי, אבל זה אני עושה. אז יש מקום שהמציאות לא נכנסת לתוכי, המציאות לא ממלאת את הכל. אם המציאות לא ממלאת את הכל, יש עוד, כמו שנאמר, אין עוד מלבדו, יש עוד מלבדו. אני קיים מלבדו. הנה, גם אני רגע, אני אלוהים? לא, אז אני ישו. זה יכול להיות כזה דבר שיהיה משהו שהוא מחוץ למציאות? כן.
האם יכול להיות מצב שהמציאות לא יכולה להיכנס לתוכה? הנה, עובדה יש. הנה, עובדה שיש כיסא. זה... אבל יפה, המציאות נכנסת לתוכה. הרציונל. לא, אבל לא במאה אחוז. יש לי שאלה. פה יש מציאות? כן. פה יש מציאות? כן. זה אותו מציאות שיש פה, אותו מציאות שיש פה? זה הכל אחד, כן. תענה, עכשיו המציאות שיש פה, המציאות שיש פה זה לא דבר. כן. אז זה שזה כיסא וזה אוויר. כי זה ככה המציאות בריאה, שהכל ביחד, זה המציאות. אז זה לא המציאות כבר, זה, זה בגדים שלה, זה לבושים שלה, זה צמצומים שלה, זה ביטוי שלה, זה לא היא. זה לא המקורי, זה לא האותנטי. זה לא האותנטי. אם זה היה האותנטי, זה היה אחד. אם זה היה אחד, לא היה הבדל בין כיסא לשולחן. אם הכל היה רק אחד, רק אחד, אז לא היה שולחן וכיסא. אתה אומר, ממלא אותם? אתה אומר, בפרספקטיבה מסוימת יש רק אחד, בפרספקטיבה אחרת. יש משהו מודיע. זה כבר לך. עצם הקיום שלך, מה שאתה בעצם... ברור, גם אני צריך, אני מדבר. כן. אז בעצם... בוא נסכם משפט אחר. רגע, אני אגיד משהו בעצם. עצם הקיום שלך, עצם הקיום שלך בעצם זה אומר, יש לך יכולת התנגדות. אני הסברתי לך. זה המציאות עצמה. אני הסברתי לך. רגע, עוד משהו קטן. המציאות עצמה, ההגדרה עצמה של המציאות, היא בזכות הקיום שלך, אתה אומר לך. למה שאמרתי קודם. כאילו, אם אין אתה, זה גם המציאות... לא, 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 לא. המציאות, אני חלק מהמציאות, ולכן חלק מהמציאות הוא בזכותי. הפאזל קיים גם בזכותי, כי אני חלק מהפאזל. כן, כשאני בא ואומר מציאות, שיגעתי את רבק, הבנתי. אתה לא שיגעת את רבק, תקשיב, שנייה, יש פה ספר, אני רוצה לנצחה. קודם כל, תלויים, אתה פותח בחלק הראשון, זה חלק שני, אתה צריך להחליף את הספר, חלק ראשון. עכשיו, יש לך שם פרק על בחירה. עכשיו, שם מוסבר, בוא נסכם את המהלך, לפחות מניסיון אישי שלי, זה עובד ככה. אתה חושב שיש, חושב שאין, בסוף אתה מגיע למסקנה שיותר אין מאשר יש, בסדר? אז בסופו של דבר אתה מבין שמפעילים אותך, ואז אתה אומר, טוב, מפעיל, הרצון הוא לא שלי, התחושות הם לא שלי, הרגשות הם לא שלי, זה לא... אבל עדיין יש את שלי. נכון? מישהו אומר היום, שלי, אבל שלי. יש שלי, נכון? יש את שלי, נכון? כאילו, יש את שלי, ויש את מה שלא שלי, יש הרצונות שלי, התחושות שלי, זה לא שלי, כאילו זה... מלבישים עליי, הנה, רצונות שלך, בגדים שלך. אבל שלי זה עדיין זה אני. אז אתה אומר, גם האני שלי הוא לא שלי. אוקיי? אז מי זה אני? אני זה צורה של משהו אחר. עד שבסוף אתה כבר לא רואה את הצמצום. בסוף... רגע, תחזור שתי צעדים קדימה. אחורה, בסוף, תראה. בהתחלה הרצונות הם שלי, התחושות... התחושות, תראה, קודם כל בהתחלה בן אדם שאומר אני, הוא מתכוון אני, זה כולל אני, תחושות רגשות. הוא אומר לו, תראה, אני זה לא הבגדים שלי, אני זה לא הגוף שלי, אני זה לא הרצונות שלי, אני זה לא הרגשות שלי, אני זה לא זה, אני מי אני, לא יודע. אבל עדיין אני משהו. אז הוא אומר, אבל גם האני הזה, הוא פתאום מסתכל על עצמו בחוץ, הוא אומר, רגע, אבל גם האני, למרות שזה קשה, כי הוא צריך להסתכל על עצמו בחוץ. פתאום הוא קולט, כאילו... איכשהו הוא יוצא מעצמו, מסתכל על עצמו, כאילו, כמו תסתכל, כאילו, תסתכל, תסתכל על הגב שלך. זה של הוואנטה כזה, כאילו, זה. מה הוא כזה? זה כמו שאתה היית בסקוטק, ואמרתם, אתה כאילו נכנס לעצמך כזה? לא, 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 משהו, זה אחר. דומה, דומה, נגיד, נגיד. לא, אבל עכשיו אתה כבר צריך גם להסתכל על עצמך ובחוץ. וכמו שאתה מבין שזה לא אתה, ככה אתה מבין שגם אני זה לא אני. אז מי אני? לא, אם אתה אומר עדיין, לא, מי אני? מי זה שולחן? המציאות. מציאות, יש מציאות. מה זה המרחב הזה? אני קורא לזה מרחב. אז אתה נעלם לגמרי, חברים, ואז מה שקורה, שאתה בסוף לא יודע מי אתה, וכשאתה אומר את המילה אני, אתה מתכוון, לא, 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 עוד לא הגענו לשם, עוד לא הגענו לשם. כשאתה אומר אני, שמחים, כשאתה אומר אני, אתה מתכוון למציאות. תראה, כשאתה אומר אני... אולי תעשה על זה נפרד, כאילו, לשלבים האלה. טוב.